וואלה, השבוע שעבר, אני אומר לכם את האמת, השבוע שעבר, אני כבר לא זוכר רצף, האירועים כבר לקח לי את הזמן. הראו לי סרטון, מפקד, חיילים בן פורת יוסף, מלא חיילים, השם ישמור אותם, המפקד. שמע ישראל, השם אלוקינו, אנא השם הושיענא, כולם, אנא השם, אנא השם הצליחנא. אתה הסתכל על זה, זה צבא של יהודי. איך לפני המלחמה, בואו נשאיר את התקווה. כל הדבלה, בסדר, חזק וברוך. מה זה? זה ישמיד את האויבים. יד, בואו נשאיר על הדבש ועל העוקץ. יאללה. מה אתם אומרים? מה זה? אנחנו קוראים אותה. מי ישמור עלינו? ספרו נא לי ידידיי. אם אדם הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, מישהו יכול להתעסק איתו? מישהו יתעסק, יכל להתעסק עם אברהם, אבינו, אני שואל אתכם. דמרות זרק אותו לאש, מה יותר מזה? הוא הולך בתוך האש. אתמול הייתי בחתונה. הייתי יהודי בן פורת יוסף כזה גודל, ככה. 2 מטר ו... מישהו אומר לי, אחד, בעלים של האולם של מייפל, חבר שלי טוב, קוראים לו רמוש. אמר לי, הרב, אתה רואה את זה? אמרתי לו, כן. אמר לי, זה נס מהלך. אמרתי לו, מה? אמר לי, הוא הלך ברחוב, זה סיפור ששמעתם אותו בטח, בפתח תקווה, סיפרו על זה ברדיו. מקומה שלישית נפל על הבלוק, על המוח שלו. עשה לו את הראש פיתה, ככה. מי חי אחרי דבר כזה? המוח שלו נהיה סלט. הוא בא לבית חולים, אמרו להם, חבר'ה, זה מת. יש לו ילמדים, לומדים בישיבות. כל הילדים שלו, הוא משקיע בהם את כל הונו בשביל תורה. אומר לי, הרב, זה רק בזכות הילדים, שרבותי הבן אדם, אתה רואה אותו, אתה לא מאמין. כלום, רגיל. הרופאים אמרו שזה בלתי אפשרי. טוב. אם זה בלתי אפשרי, אז בוא נמות. איזה בלתי אפשרי? הלו, הנה אני. זה אתה לא טבעי. אז תיגע בי, תבדוק. טבעי? טבעי. 100% טבעי. סחוד טרי, אחי. תיגע. טבעי או לא טבעי? שהשם רוצה בלוק, לפוח האש, ליפול מקומה שביעית. קם, מנגב את הבגדים והולך הביתה. וכשבחור רוצה, בר מינן גם שטות, בן אדם טוב. ילדה בת 9, דום לב. תגידו לי, מה זה? זה מטורף.